פורום תקווה מוציא סרטונים בכל הנוגע לעסקת החטופים. הם אמירה מאוד מאוד ברורה, לא משאירים אף חטוף מאחור. בואו נראה קטע מהסרטון. אותך כן, אותך לא. אתה נשאר פה, אתה לא. לא משאירים אף אחד מאחור. מחזירים את כולם בפעימה אחת. טוב, אנחנו התרחנו הבוקר את אלי שטיבי, אביו של עידן, שנמצא בידי החמאס בעזה. אלי, בוקר טוב. בוקר טוב. ספר לנו בבקשה על עידן קצת ועל הנסיבות שבהן הוא נחטף. אז ככה, עידן הגיע להתנדב במסיבה, לצלם. הוא לא הספיק להיכנס למסיבה, בדרך הוא פגש זוג שלא קשירים לנהוג. ואמר להם, בוא אני אקח אותך בתל אביב. ואחרי זה מה שהוא עשה, הוא נהג להם, לקח את הרכב, נסע צפונה, פגש שם מחבלים מחופשים לשוטים, ירו בהם, הם הוא עשה יוטרן, וברח לדרומה, שם הוא נלכד למלכודת של כמויות של מחבלים, שירו, ואז הוא ניסה לברוח. העביר את הפצועים לג'יפ של גיא לוז, הוא עצר אותו והעביר אותם בדקות, בשניות. הם התחילו לנסוע עם הג'יפ, ו-200-300 מטר, הג'יפ נעצר אחרי שכדור פילח את המנוע. עידן וגיא ברחו לעצים, המחבלים הגיעו לשלושת החברים שלהם, ועשו וידוי הריגה, הרגו אותם. ועידן וגיא נפצעו. גיא עשה טלפון למד"א והוא הודיע שעידן פצוע קשה ושהוא פצוע. הוא חייב מהר הליקופטר, אבל כמובן שלא הגיע. אחרי שעתיים מצאו אייקון של הטלפון בעזה. כן. מאז אנחנו לא שמענו כלום, חוץ מהעניין שגיא אילוז נפטר מהפצעים שלו. נרצח מהציעות שלו. כן. זה הסיפור. היום אמרתי בוקר טוב, וזה היה מוזר לי, כי הרגע, ככה, הכותרת שלי, אני יושב פה מול הים, וגשם, והים גועש, אז השמיים בוכים, הים גועש, והחטופים נמקים. זה הכותרת שלי להיום. כן. ואני רוצה להגיד בקשר לסעודים, אם אפשר להגיד בקשר לשיחה הקודמת שלכם, יש לי איזושהי תיאוריה חדשה שאנחנו, כמה יועצים מתבססים עליה, שבעצם כל זה קרה בגלל ההסכם עם סעודיה. חודש לפני, אמריקה לחצה על ההסכם עם סעודיה, לחצה, ביקשה, אנחנו נהננו לזה, ואדון פוטין, מאוד כעס, מכיוון שאנחנו בעצם לוקחים לו את ההספקת הגז לאירופה, דרך הודו וכל הקו הזה, דרך המשי החדשה, ואז ביום הולדת של פוטין, השביעי לאוקטובר, הוא קיבל את איך נקרא לזה? את הפשע הגדול בעולם. וואו. שמע, זה התיאוריה. זאת זווית שלא שמענו אותה עד כה, אתה יודע, אי אפשר לדעת אם זה נכון. כן. אפשר לבדוק אותה. אגב, היו טלפונים ידועים שהוא קיבל מהחמאס, שהוא אמר שזה מתנה ליום הולדת שלו. וואו. כן. טוב. ואנחנו אתמול התחלנו לעשות באמת איזושהי הפגנה מול שגרירות רוסיה, שפוטין ייקח על עצמו את העניין לשחרר את החטופים. בשיחת טלפון אחת הוא שחרר חטוף רוסי. השאר לא מעניין אותו, ואנחנו חושבים שהוא יכול לעשות את זה. יש לנו מנוף לחץ עליו, אנחנו עובדים על זה עכשיו. אז אתה אומר שאתה בכלל מכוון את כל המיקוד בעצם לכיוונו של פוטין, אבל במקביל יש גם את המשלחת שיצאה לקטר, בכל נוגע לעסקת השבועים. בינתיים הראינו גם את הסרטון שמדבר על כך שלא משאירים אף חטוף מאחור. איך אתה רואה את הדברים האלה בכל הנוגע לעסקה? קשה לי עם העניין הזה. אני דיברתי עם ראש הממשלה בארבע עיניים, ודיברנו על זה שיהיה עסקה כללית שכולם, כן? לא
אם רוצים לעצור את המלחמה, רוצים זה, צריך לעשות את זה, את כולם, כולל ה... כולל ה... הנרצחים. כי הם צריכים להגיע לקבורה יהודית כמו שצריך. ולכן הוא נהנה לעניין. בנוסף, ביקשתי שתהיה רשימה של כל החטופים, כולל המצב הרפואי שלהם, ועם ממש עם חותמת של רופא, כדי שיתחייבו, וזה בכלל לפני כל עסקה של 40 או משהו, ואם ישנה עסקה כאילו של פעימות, אז העסקה הזאת היא חייבת לבוא עם סנקציות בהסכם, עם סנקציות שתוך שבוע משחררים את כולם עם התנאים שלהם לתת מהזאת. אבל ישראל בכלל יכולה לסמוך על עסקאות עם חמאס, כי ראינו מה קרה בהסכמים הקודמים, הם לא עמדו בדרישות, הם לא עמדו בתנאים, והחשש שבסופו של דבר יש חטופים שישארו מאחור, בעיקר גברים, בעיקר צעירים, חיילים, וגם אם הם מבטיחים שהם שחררו אותם, אי אפשר באמת לסמוך על המילה שלהם. קודם כל, אני חושב שזה מעולה שאי אפשר לסמוך עליהם, והם יעשו, יפרו את ההסכם אחרי החזרת ה-40, אם מדובר ל-40. כי למחרת אנחנו נוכל לפעול ישר, שוב, כי הם מפרים את ההסכם. אז כי באמת אני חושב שאם תהיה עסקה של 40 ולא יתנו את ההסכם בסנקציות גדולות, כאילו ערבויות של אמריקה וערבויות של גרמניה ומצרים, אנחנו נמצא את עצמנו עם 95 חטופים, נמקים שוב לעוד כמה חודשים. אז אם אין סנקציה, זאת לא עושים את העסקה. ואם ישנה סנקציה, אנחנו יודעים שחמאס לא יחזיק מעמד 24 שעות, ואז הוא יפר את ההסכם. אני מוכרח ש... אנחנו... אלי, אני מוכרח ברמה האישית, אתה יודע, עידן כבר... חמישה חודשים וכמה ימים, באמת, אתם בטח מתנדנדים בין חרדה איומה לגורלו, לבין דאגה איומה לתנאים שבהם הוא מורזק, לבין תקווה. מצד שני, אנחנו גם יודעים שקרוב לוודאי שהחיילים והגברים הצעירים יהיו אחרונים ברשימה. איך אתם עוברים את ה... כמשפחה, את החודשים שבוודאי, אנחנו לא מסוגעים מדמיין אפילו מה עובר עליכם. כן, היום, אתה יודע, זה יום ככה ויום ככה, כמו רכבת הרים. והיום קמתי קצת עם הרגשה פחות טובה, בגלל זה הכותרת שאמרתי, כן. ששמיים בוכים וזה. אבל אתמול התעוררתי אחרת, אתמול התעוררתי אחרי שבוע שלא הרגשתי אותו. אתה יודע, בתפילות שלי אני מרגיש אותו. כן. ושבוע ככה לא הרגשתי אותו. ואז הלכתי, אתה יודע, בשביל הים, וחשבתי לי שוואו, איזה מסכן, הוא כפות בידיים וברגליים כבר 5 חודשים, איך אפשר זה? ואז היה לי איזה אופטימיות במחשבה, שאמרתי, אוקיי, אם אני חושב שהוא קשור וזה, אז הוא חי. כן. אז זה פתאום אופטימי, וככה אנחנו, ככה החיים שלנו כרגע. של כולנו, של כל המשפחות. אני עוטף ואני נעטף על ידי כולם. זו המחשבה שלנו כל הזמן, מן רכבת הרים כזאת. פעם בכי, פעם מת, פעם קצת חוט. אז החיים שלנו פשוט מטורפים, ואנחנו 134 משפחות, שזה קובץ של מקבץ של משפחות, שאתה, אם אני מחבר את הכל, חברים, ומשפחה ישירה ומורחבת, אנחנו מגיעים לזה 1,000,000 ומשהו איש, כן? ואנחנו מחברים, עשיתי פעם כן, את החישוב כן. הזה. ואני אומר, איך אפשר לחזור בכלל לשגרה? מדינה שעוברת את הדבר הזה, אם בתוסיף את כל יומיים מתים לנו חיילים. כן, כן. איך אפשר לחזור לשגרה? פקקים ומסיבות. אני לא מבין את זה, כאילו, אני אומר לך, מבחינתי האישית, אם חבר שלי, הבן שלו היה חטוף, אני הייתי עוזב את הכל, 24 כן. שעות שבע, ואיתו כן. צמוד. אז כל המדינה התלושה הזאת והשגרה המוזרה הזאת, ברור. אתה יודע שכל יום מישהו פשוט יכולים לבוא ולדפוק להם בדלת, כן? מהצפון, מהדרום. כן.
אלי. אני חושב שצריכים להתאחד. אני חושב שצריך להתאחד בסמל שלה, בסמל של המדינה שעוברת. אנחנו בצרה של הצרה. תשמע את האלו, איך שהם במקה, מתפללים שהם בצרה. הם שכחו את הצרה שלנו, כולנו בצרה. אלי, אנחנו ממש ממש מתפללים מעומק הלב לראות את עידן פה איתנו, בריא ושלם, ואנחנו רוצים... אנחנו ברוכים עם השמיים, ואיתך, ביחד. וכן, ממש נשמח לי, כשהוא יבוא לפה לשוחח עם שניכם, נרצה את שניכם ביחד. אמן, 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 נזכה ליום הזה, ואנחנו מרגישים אותו... אנחנו מרגישים אותו גם כן כמוך, ואנחנו באמת מאמינים מכל הלב שהוא ישוב אלינו. תודה, תודה רבה. תודה, אלי. תודה ששיתפת אותנו. תודה.